עוד רגע, ילדון. כתבה ריקי זקן. עוד רגע, ילדון, אבא יקנה לך בלון. עוד רגע, זה עובר, ולא יכאב לך יותר. ואבא ישיר לך שיר מהלב, על רגע בו פרח מלבלב. תראה את הפרח הקטן בעציץ, בלילה נם ובבוקר מקיץ. תראה כיצד חולף עוד יום, והכל חולף כמו היה זה חלום. עוד רגע, ילדון, נעצום עיניים ונפקח, מחלום רע נשכח, ויחד נצמח. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי. על הזמן ששאלת, ילדון, יום אחד תהפוך לאדון. ומראי יחייך אליך ילד קטון, ויבקש ממך אבא אבט בחלון, אף לו אי שם לילד בלון. עוד רגע, ילדון, אל תהיה עצוב, אבא עם בלון חדש ישוב. ונצחק כשהיינו מעט שובבים, ואפנו בעצמנו בלון לכוכבים, בלי להיות עצובים. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי. החושך שמח, זה נכון, כתבה ריקי זקן. החושך הוא כמו אשכולית, מה יש לו בפנים? אתה כבר תחליט. בא מלמעלה ובא מן הצד, יש לו עיניים בולטות במיוחד. החושך ליצן כזה חייכני, החושך חבר מאוד צבעוני. ואם תצלצל לו בקצה הפעמון, תצא גחלילית, זה נכון, זה נכון. כי כשהחושך רוקד ושוכח המון, זה נכון, זה נכון. אם לא תתבלבל, אם תבוא ותשאל, תגלה שהחושך לא מפחיד בכלל.
החושך שמח ואין לו שעון. זה נכון, זה נכון. תראה עולם חדש, כתבה ריקי זקן. אם תחליף משקפיים שחורים במשקפיים אברודים, תראה עולם חדש. אתה עושה כל מה שאתה יכול, כל מאמץ קטן הופך להיות גדול. אתה רוצה להרגיש טוב ולטפס למעלה, אתה רוצה לרוץ, אבל חכה, כל מה שיש בחוץ מחכה. הגשם שראית אתמול בחלון לא ילך לישון עד שתצא אליו. גשם בחוץ ואתה מתבונן, רוצה לצאת אליו, אבל חכה ותראה איך הגוף, את הלב, מרפא. תראה, יהיה פחות כואב ויותר נוח כאשר תפתח את המצנח ותהיה קל ונינוח. תראה עולם חדש. צריכים אותך, כשאינך אתה חסר, מחכים לך חבר שתתגבר. ותראה איך כל רגע חלש בסוף עובר, ותראה את האושר. תראה עולם חדש. שיר לדפנה, כתבה ריקי זקן. נפגשנו שם ביער, היה חם, פסגות הרים נצצו ומלמעלה פזרו אבקני קסם צהובים אשר כיסו את הקרקע בצהוב. נפגשנו שם רק אני ודפנה. היא אחזה ליד בין אבנים מתגלגלות, נצמדנו חזק בדרכים עצרות. ואז על הגשר הצר התחבקנו, תחתנו גלים שורבים. היא הביטה לי ישר בעיניים, הרגשתי כמה יפים הם החיים. נפגשנו שם, ביער, היה חם, זו השמש שצוחקת לעולם, ודפנה צוחקת גם. הוא צחוקה על ראש הר, מגיע בהג, רחוק מאפשר. ואז, על הגשר הצר, התחבקנו, תחתנו גלים שובבים. היא הביטה לי ישר בעיניים, הרגשתי כמה יפים הם החיים. וצחוקה בין עלים ירוקים, היא יודעת לצחוק לשחקים, ושחקני שמיים יורדים לצחוק איתה. דפנה המתוקה.
פרח רגיש. כתבה ריקי זקן. בגינה סוענת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרה, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סוענת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סוענת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. בן צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרה בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך. להיות שמח. כתבה ריקי זקן. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, קורץ ממגלשה, אך הברך התנגשה. במי, במה, לא יודע. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, מריח מתוך פרח, אך האצבע נתקרה. והפרח כה יפה, לא נראה שהוא דוקר. אתה ממהר למקום אחר. להיות שמח ולדעת להיזהר. היום בו נעלמו המילים. כתבה ריקי זקן. זה היה יום רגיל, לא חם מדי, לא קר, ובחוץ מקרית ומקר, ואינם אומרים דבר, לא שלום, לא מה נשמע. כך ביום רגיל שקע העולם בדממה. כולם מחייכים, מסתובבים בדרכים, ואיך יכולתי להבין מה טוב לו, מה לה, ואף אחד אינו אומר מילה. נאחזתי בשתיקתי, גם אני הבנתי בין צלילים, הגיע היום בו נעלמו המילים. נעלמו המילים מן העולם, כעת שותקים כולם, ממשיכים בשקט במלאכתם. נעלמו המילים מהעולם,
נעלמו המילים, אך הצהוב של השמש התחזק. הצהוב של השמש כעת מרתק. כל אחד מבין אותה אחרת, מבין אותה אחרת, בשקט, נעלמו המילים, אך את כולם כעת, השמש מעניינת. וכולם מנסים להקשיב מה היא אומרת, האם היא אומרת, כל אחד מבין אחרת, בשקט. כי כשנעלמות המילים, מתחזקים הצבעים, ואפשר לשמוע את השמש, אומרת, בלי מילים. נעלמו המילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע, מרחוק, אפשר לשמוע את הכחול, את הירוק. היום, בו נעלמו המילים, והותירו צלילים, במקור ציפורים, שתקו החברים. עין טובה, רואה חבר טוב, לב רגיש, מרגיש, חלום מתגשם, בתום. בלי מילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע, מרחוק. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.